אני פה עם חיילי מילואים, מגלים רוח אדירה של נכונות לקרב, להשלים את המלאכה, להשלים את הביטחון, לא רק לדרום, גם לצפון. זו המחויבות שלנו. אתם ערב מנתקים לב שלך מכאן. אמרתי שימי קרב העיר הזה, חזק קיצור, תודה בנינו ובנותינו הדיבורים החטופים שלא החזרנו ואנחנו נחזיר אותם, ועל הפצועים שסובלים ועל האזרחים שנפלו גם כן בקרבות גבורה. אבל אני מתרשם מהרוח האדירה שישנה כאן, אתם ביטאתם אותה, ואני חושב שתדעו שזה מחייב אותנו. העם גאה בכם, ואני מציע גם לאוהבים שלנו שישימו לב לרוח הזאת. כי אם חיזבאללה יבחר לפתוח במלחמה כוללת, אז הוא במו ידיו יהפוך את ביירות ואת דרום לבנון, לא רחוק מכאן, לעזה ולח'אן יונס. אנחנו נחושים להביא את הניצחון ונעשה את זה בעזרתכם. תודה רבה לכם. Para